היי, נעים מאוד, אני שרה גל ואני כתבתי את המערך שנמצא לפנייך או לפניך. המערך הזה הוא בגדול מערך שיכול להיות כתהליך פתיחה, אבל דוגרי, הוא יכול גם להיות כתהליך סיום. אני השתמשתי בו גם וגם. כל הרעיון הוא שאתם תבחרו מה להביא, איך לעשות. קחו את הבסיס ותהפכו את המערך הזה להיות שלכם, אוקיי? ההמלצה שלי זה שהקבוצה תהיה בין 7 ל-25, י' עד י"ב, אבל בהחלט אפשר גם להעביר את זה לחבר'ה ב' וגם לחבר'ה אחרי צבא. עניין הכי מרכזי פה הוא להיזהר, לא ליפול למקום הזה של וואי, איך אתם לא יודעים, או כל העניין הזה, כל הסוגיה הזאת של היררכיית הידע, מי יודע מה זה אומר מה שהוא יודע, אלא להגיד, אוקיי, תקשיבו חבר'ה, יש ידע שמסתובב בעולם, וחלקו נכון וחלקו לא, וחלקו כדאי שתכירו אם אתם לא מכירים, וחלקו זה בכלל לא עניין של נכון או לא נכון, זה עניין של פרשנות אישית ודעה ותפיסה, אז בואו נפרק את זה. אז אחרי סבב פתיחה, נתחיל להניח את כל הפתקים על הרצפה. חשוב להגיד לנוער לפני, אל תגידו כלום, כאילו אל תגידו נכון או לא נכון, כאילו רגע אני רק אומרת את הדברים, אני רק מניחה אותם. ואני אגיד שאני מאוד משתדלת כשאני מניחה את זה, אז גם לתת איזה הערות קטנות כאלה, אבל לא צייניות. הערות שעושות כלילות או הומור, כמו זה משהו מאוד חשוב, או איך אני אוהבת את האמירה הזאת, או טוב, מעניין מה אתם תגידו על זה, כאילו מין אמירות קטנות כאלה. אז כל אחד מהפתקים אנחנו נקריא ונניח על הרצפה, וזהו, בלי תגובות. ואם מישהו מגיב בציניות, אז נגיד, אני מזכירה לך את הגבולות של המפגש. ציניות בחוץ, אנחנו רוצים פה אינטימיות. בתוך האמירות עצמם, יש מושגים שיכול להיות שלא כולם יודעים. אז במקום לשאול מי יודע מה זה, או אני מקווה שאתם יודעים, פשוט תגידו מים. אם יש איזה מושג שאתם מרגישים שהקבוצה ככה נעה בנוחות, או שאולי הם לא ידעו מה זה, פשוט תגידו. אם יש את המילה נוזל זרע, אז תגידו, אתם בטח קוראים לזה שפיך. כאילו, כל הזמן תנגישו להם את המידע בלי לצפות שהם ידעו מהו. אחרי שכל המשפטים על הרצפה, אני אוהבת שזה מופנה תמיד עם הפנים אליהם. אז עכשיו פשוט לתת להם להתחיל לסדר, לפעמים צריך קצת להאיץ אותם יותר, לפעמים הם ישר מתנפלים, יש לפעמים חבר'ה שכזה ישר מסדרים ואחרים יושבים, אז אפשר כזה להגיד להם, יאללה, תעזרו להם. העניין הכי חשוב פה זה שהם ידברו, שהם יגידו את המילים בפה, שהם יתווכחו קצת ביניהם, שהם יגידו, מה פתאום, לא, מה נראה לך, זה לא נכון, לא, אני יודע, איך אתה יודע, אני יודע, כאילו, כזה שיהיה ביניהם שיח בדבר הזה, פחות חשוב האם זה באמת הולך להיות נכון או לא נכון. ואחרי שהכל כזה מסודר, תגידו להם באיזה צד לשים את הנכון, באיזה צד לשים את הלא נכון, איפה לשים את האמצע. זה נראה לי חשוב שיש אמצע. האמצע הוא כאילו מה שנתון לפרשנות, מה שאפשר רגע לתת לו עוד, שזה לא איזה עובדה כזאת, נגיד, אי אפשר להיכנס להיריון בפעם הראשונה שעושים סקס בחדירה. זה לא נתון לפרשנות. בטח שאפשר, ברור שאפשר, ברור שהאמירה הזאת לא נכונה. גם בנות צורכות תכנים פורנוגרפיים. כן, זה נכון, זה לא נתון לפרשנות. יש גם בנות שצורכות תכנים פורנוגרפיים. אבל נגיד, האמירה שאומרת, שיער גוף יכול להיות דבר מאוד מושך. זה נתון לפרשנות, יש מי שימשך לזה ויש מי שלא. ואז מה שחשוב לי בתוך הסיטואציה הזאת, זה השיח שיהיה ביניהם. עוד רגע. אז אחרי שכל הפתקים מסודרים לנכון ולא נכון ולאמצע, נתחיל לעבור עליהם. עכשיו, זה חלק שיכול להיות מאוד מציף. ומראש אני אומרת, ממש לא חייבים לעבור על הכל. ממש לא. תלכו עם הקצב שלכם, עם הקצב של הקבוצה. אם אני רואה שאני לא מספיקה לעבור על הכל, או אם מראש אני לא רוצה לעבור על הכל, אז בשלב הזה שבו אחרי שהם סידרו, אני אתקן. גם בלי להסביר, אני אתקן. אני אעביר משפטים למקומות הנכונים. אם יש דברים שהם שמים באמצע, אבל בעיניכם זה חייב להיות בינארי, כאילו נכון או לא נכון, הייתי מתחילה מהמשפטים האלה. נגיד, אם הם אמרו, הרבה פעמים זה קורה שהאמירה, נשים גורמות לכאב ביצים לגברים, אז שהיא נמצאת או באמצע או בנכון. אז אם היא בנכון, אני אתקן את זה ללא נכון. אבל אם זה נמצא באמצע, אז בואו נדבר על זה. כאילו זאת בעיניי הזמנה לדבר על זה, אוקיי? אז אם יש משפטים שהם הניחו אותם באמצע, אף על פי שאתם חשבתם שהם בינאריים, תשאירו אותם באמצע, תנו להם לדבר על זה. יכול להיות שאחרי הדיבור זה יעבור לאיזשהו צד אחר, ויכול להיות שזה יישאר שם. אפשר, נגיד, להזמין את המורה או את המדריך, מדריכה, לבחור את הראשון, אפשר שאתם תבחרו את הראשון, אפשר לתת לקבוצה. זה יכול להיות ברמה של כזה, יאללה, עידו,
בוא תבחר את זה שהכי בא לך שנדבר עליו. לפעמים אז אחרי זה יש מין תגובות כאלה של מעניין למה הוא בחר את זה. אז לעצור את התגובות האלה. חבר'ה, הוא בחר את זה כי זה מה שהוא רוצה לבחור, בואו נדבר על זה, כאילו, או למה אתם מנסים להוריד אותו כזה, איזה מגניב שזה מסקרן אותו, איזה מגניב שזה מעניין אותו, בזכותו גם אנחנו נדע. חלק מהעבודה החינוכית במערך הזה הגיע עם התגובות של הסביבה. כל אחד מהאמירות כתבתי את מה שאני חושבת שאפשר להרחיב, כמובן שיש עוד דברים שאפשר להגיד על כל אחד מהדברים, אבל צריך גם לשים לב איך אנחנו מנהלים את הדיון הזה, וגם מתי הוא צריך להיעצר, כי אני מזכירה, אנחנו עושים פה טיזינג, אנחנו לא עכשיו מתמקדים בנושא למשל של לבוש, אז נגיד אחד המשפטים שהרבה פעמים יש עליהם דיון ארוך, זה בת שמתלבשת חשוף רוצה שבנים יסתכלו עליה. אז כל אחד המשפטים האלה, המטרה שלי זה לא שהם עכשיו ישנו את הדעה שלהם, לא, זה בשיעור אולי יותר ארוך שמתמקד בנושא של לבוש, של דימוי גוף, אני לא יודעת. פה המטרה היא שאנחנו, רגע נחשוב שנייה, איך זה היה מרגיש לנו אם היה כתוב בן שמתלבש חשוף רוצה שבנות יסתכלו עליו? והאם כל הבנות שמתלבשות חשוף רוצות את אותו הדבר? ומה זה חשוף? יש כאלה שיגידו שזה חשוף, מה שאני לובשת עכשיו, ויש כאלה שיגידו שזה לא חשוף. חשוף זה עניין סובייקטיבי. זאת אומרת, בכלל המטרה שלנו כאן היא לא לצאת עם איזה תשובות בנושא הזה, כאילו סבבה אם זה יקרה, אבל פחות זה, ויותר לעזור להם רגע לעורר את השאלות האלה, של ישאלו את עצמם, אפשר לדבק עם מחלת מין גם במהלך מין אוראלי. כמובן שזה נכון, ושיש מחלות מין שאפשר לדבק בהם גם במין אוראלי. אני לא אתחיל עכשיו להרחיב עליהם, אני רק רוצה שהם רגע ככה יחזיקו את הדבר הזה. אני מזהה שהנושא הזה, שהם פחות מודעים אליו, או שהוא נורא מעניין אותם, אז אני אגיד, תקשיבו, מדהים, אנחנו נרחיב את זה בשיעור על מחלות מין. יופי, נמשיך לדבר על זה. או נגיד, לפעמים המשפט בת שאוהבת מיני זונה, הוא משפט שממש גורר מלא כאילו ויכוחים, ומה זה בכלל זנות, וזנות זה עבודה, ואז את רואה מלא תפיסות שונות על הנושא הזה. יופי, בואו נדבר על זה גם. המטרה היא כאילו קצת להזיז את המחשבות או את הדעות, קצת לערער אותם, קצת להגיד, אוקיי, רגע, אולי יש עוד תשובות, אולי יש עוד דברים שאני יכולה ללמוד. כל הסיפור של הכללות וכולם או הכל, הוא לא נכון במיניות. ושהרעיון הזה שכולם כאילו אמורים להרגיש את אותו הדבר או לרצות את אותו דבר, בבסיס לא נכון. אז כאילו רגע לשאול אותם שאלות על למה אנחנו בכלל מאמינים להכללות האלה, או מתנהגים לפיהם, מה קורה למי שמתנהג בהתנגדות להכללות האלה, ולדבר על זה שמיניות היא משהו ממש פלואידי ומשתנה. ואני חושבת שהאמירה היא כאילו מותר לשאול, מותר לא לדעת, ומותר לחשוב או להתנהג אחרת. אז אני מקווה שהמערך הזה יתמוך בכם ובעבודה החינוכית שלכם, החשובה כל כך. ואם יש עוד משהו שאני אוכל לעזור, אז אני פה. שיהיה בהצלחה ובהנאה.